זוהר הסולם החדש, ללמוד ופשוט להבין. קודם כל נכיר את ספר הזוהר המקורי עם פירוש הסולם. בכל עמוד למעלה מופיעים דברי הזוהר ולמטה פירוש הסולם. הספר הזה נתפס כך לפני למעלה מ-70 שנה, ומאז ועד היום הוא לא השתנה כלום למעט ניקוד ללשון הארמית של הזוהר במהדורה החדשה. נדגים כאן קטע קצר מהזוהר כפי שהיו רגילים ללמוד עד היום, ונציג איך הוא נראה במהדורה החדשה מהפכנית. דבר ראשון אנו קוראים את לשון הזוהר. עוד כ"ח תנא אמר רבי יוסי, באה יומא דכיפור הייתה כאן למקרה פרשת הדה, לכפרה לישראל בגלותה. וגינדה סדרא דיומא דא חייצדר, ובגינדה מידתו לבני אהרון, מכפרה לישראל. מיותר להסביר כמה מאמץ דרוש לקרוא קטע ארוך כל כך בארמית, בפרט שאי אפשר אפילו לדעת היכן לעצור, באיזה מקום מסתיימת שאלה, היכן מתחילה תשובה. אנו עוברים לקרוא את התרגום שנדפס למטה. תנא אמר רבי יוסי, זה ציטוט של דברי הזוהר. למדנו אמר רבי יוסי, ביום הזה של יום הכיפורים נתקן לקרוא את פרשה זו של בני אהרון, לכפר על ישראל בגלות שאין להם קורבנות, ומשום זה סדר הקורבנות של יום זה, יום הכיפורים, נסתדר כאן מפרשת בני אהרון, והקריאה בהם במקום הקורבנות, ועוד משום שמידתם של בני אהרון מכפרת על ישראל. בדברים האלו מתבהרת הסיבה שתקנו החכמים לקרוא בתורה ביום הכיפורים את פרשת מידתם של בני אהרון, אבל לא לגמרי הבנו איך הדברים מתחברים ללשון הזוהר. באות הבאה אנו נתקלים גם בראשי תיבות בית נון, מי שאין לו בקיאות בזוהר, אין לו סיכוי לדעת איך לפענח אותם. נעבור למהדורה החדשה ונראה כיצד הדברים מוצגים שם. יש לנו כאן מצד אחד את דברי הזוהר, כפי שנתפס עד היום, ומהצד השני, לשון הזוהר משולב יחד עם התרגום. המילה תנא היא בלשון הזוהר. המילה למדנו היא פירוש הסולם. כתוב לנו תנא למדנו. אמר רבי יוסי, ביום דכיפור היית כאן למקרה פרשת הדה, לכפרה לישראל בגלותה. ביום הזה של יום הכיפורים נתקן לקרות פרשה זו של בני אהרון, הכוונה לפרשת מידתם של בני אהרון שאנו קוראים אותה ביום הכיפורים, לכפר על ישראל בגלות שאין להם קורבנות. בגינדה סדרא דיומא דא חייצדר, משום זה סדר הקורבנות של יום זה, יום הכיפורים, נסתדר כאן בפרשת בני אהרון, והקריאה בהם במקום הקורבנות. ועוד בגינדה מיתתון לבני אהרון מכפרה על ישראל, משום שמיתתם של שני בני אהרון מכפרת על ישראל. אנחנו כבר מרגישים את ההבדל. המשפטים בארמית קצרים, על כל משפט מופיע תרגום לצידו, ועיקר קל ונעים לקרוא אותם, והם מתנגנים בצורה נכונה. נמשיך הלאה בדברי הזוהר ונראה מסר חשוב שהזוהר לומד מכך שביום הכיפורים אנו קוראים בפרשת שני בני אהרון. מכאן הוליפנה, מכאן למדנו, כל אוברנש דאיסורא דמרי אתיין עלי כפרה דחובו אינון, שכל אדם שבאים אליו איסורים מריבונו הם כפרת עוונות. לא מבואר כאן איך האיסורים מועילים לכפר את העוונות. בשביל זה הבאנו כאן בהערה ציטוט מדברי הסולם במקום אחר. נראה את ההערה, עיין בהסולם, כי כל הצמצומים והאיסורים והעונשים הבאים בעולם אינם אלא כדי לתקן את כלי הקבלה של הנשמות, שיהיו ראויים לקבל כל הטוב הכלול במחשבת הבריאה. מי שילמד איתנו כברת דרך קצרה יבין שהדברים שמובאים כאן ממצים את כל תפקידו של האדם בעולמו. כי כלי הקבלה, הכוונה לרצון לקבל הנאות ותענוגים שיש לכל אדם. כאשר האדם משתמש בכלים אלו בדרך שאינה נכונה, הם נעשים לשורש ומקור לכל העוונות והחטאים. ואילו כאשר האדם מתקן את כלי הקבלה שלו, הם נעשים ראויים לקבל את כל הטוב שהבורא הכין עבורנו. למדנו אם כן משמעות עמוקה הרבה יותר למה שאמר הזוהר שהאיסורים כפרת עוונות. כי האיסורים מקרבים את האדם לתפקידו ותכליתו בעולם בכך שמרחיקים אותו מעוונות ומקרבים אותו לטוב שהבורא חשב להיטיב לנו. כמה הדברים ברורים ונעימים. ברוך השם שזכינו למהדורה נפלאה כזו בדורנו.